עדיף לך לשיר משם כדי שתשמע את עצמך גם. תגיד שלום לחבר'ה, אני אכוון בינתיים. שלום לכל החבר'ה באשדוד, תדעו לכם שזה להקה מספר אחד. עד בגלל זה קראנו לו. ועוד משהו, הוא ביקש שאני אשיר שיר, אני ביקשתי יותר נכון, ותדעו שהשיר הזה מוקדש לאשתי, כי היום זה יום הנישואים ה-30 שלנו. נשמח אם תצטרפו כולם לשיר ביחד איתנו, לא? בכיף כולם. כאילו אתה תשיר עם המיקרופון, אבל הם יכולים גם, נכון? חופשי. תן להם מדי פעם. אני אתן להם. בואו נשמע אתכם.